בימים אלה, יוטיוב מעודדת עסקים קטנים לפרסם ביוטיוב. התשלום הוא על בסיס צפיות, ועלות צפייה ממוצעת עומדת על כ-10 אגורות לצפייה. אין תקציב מינימום, והתשלום הוא רק על צפיות באורך 30 שניות ומעלה. אם ידלגו על הפרסומת שלך לפני, לא תחויב על צפייה זו. אתה קובע מה תקציב הפרסום היומי ומה המחיר המקסימלי לצפייה, ויכול לעצור את הפרסום בכל רגע נתון. אתה קובע מי יצפה בפרסומת שלך, ויכול לפלח לפי מין, גיל, מיקום גיאוגרפי, רדיוס מהעסק, תחומי עניין, נושאים, מילות חיפוש, ובוחר באילו סרטונים וערוצים ביוטיוב תשודר הפרסומת שלך. אתה קובע באיזה ימים ובאיזה שעות תשודר הפרסומת שלך. בתוך סרטון הפרסומת יהיה קישור לאתר או לדף הנחיתה שלך. שיווקנט מתמחה בהפקת סרטוני פרסומת המותאמים במיוחד ליוטיוב ופיתחה שיטת פילוח לפרסום יעיל ביוטיוב. לייעוץ חינם, הרשם באתרנו שיווקנט.co.il או התקשר אלינו 03-376-1093.